התחדתם שם עם הסנייפים. אני לא בקלוס לא בן זונה. למה בן זונה? לא יפה הדיבור הזה. לא יפה. אני מת, אני מת. איזה זאת אחים. יא הומו, יא אפס, נודר אם הייתי חי, תבזה לך את ה... אבל לא היית חיינוב, אם הייתי חי... הורידו אותך בתחילת המשחק, נשמה. לא, למה שתצא? טוב, מה שבא לך. עוד כמה זמן? וואי, 2 דקות? אוי, לא. בוא נצא. יאפ, אתה נוסע כמו בר. סנייפר נוסע, 2. תוציא אותי! תעלה למעלה. אתה בטוח שאתה רוצה להילחם בארבעה? אז תיאח שיש לך סיפור. ולעוף מפה. איי בואי, קפצתי שהוא ירוג אותי. לא היה לכם סיכוי, לא היה לכם סיכוי. כל הכבוד, כל הכבוד. משחק טוב. כל הכבוד. הקרה פיצוצים! איזה כיף לראות את הילדים. לול. פתחתם לנו את הטוסיקה. גדולים. איזה חבר'ה.